אתם מאזינים לרדיו הכל בתדר. הכל בתדר. וחזרנו לשידור. איזה כיף שאתם איתנו, התגעגענו. את לא מבינה מה קרה לי היום. מה? אני כולי עוברת ברחוב, פתאום עוברת מולי ילדה, מזמזמת איזה שיר, וזה פשוט שלח אותי לנוסטלגיה. כאילו, שלח אותי אחורה בזמן ממש. מכירה את התחושה? אני מכירה ועוד איך, את הרי סיברת לי את זה היום בבוקר כבר, ובדיוק בגלל זה הכנתי לך ולמאזינים שלנו פינת נוסטלגיה משגעת, שתחזיר אותנו לעבר ותרקיד אותנו. אז יאללה, מתוקים, תהנו. מה, סיפרתי את זה כבר? סיפר. לא מאמינה. Time to die.